בשנים האחרונות הולכת ונפערת תהום בין הקהילה היהודית בארצות הברית למדינת ישראל. ליהדות ארצות הברית, לעומת הישראלים, יש גישה ליברלית יותר לדת, לרוב יותר ליברלית אפילו מהחילוני הממוצע, שמזהה את הדת היהודית כאורתודוקסית. המדיניות הממשלתית הפכה את הכותל המערבי, לב הקונצנזוס היהודי, לאתר של מחלוקת מתמשכת. ובאמצעות מונופול הרבנות, היא פוגעת בחופש הדת של יהודים קונסרבטיביים ורפורמיים, ולא מכירה בטקסים שלהם. אנחנו נוטים לקבל כמובן מאליו את התמיכה של יהדות ארצות הברית, ולא פעם שוכחים שמדובר בעורף אסטרטגי קריטי לביטחונה וסוגסוגה של מדינת ישראל. אני לא מדבר רק על תרומות, אלא גם ובעיקר על יכולת השפעה ומערכת היחסים האדוקה עם הממשל האמריקאי. אז נכון, בסוגיות המדיניות-ביטחוניות, אנחנו לא אוהבים שמתערבים לנו, ואנחנו לא רוצים שיגידו לנו מה לעשות ממרחק אלפי קילומטרים. אבל בכל הקשור להחלטות בסוגיות דת המדינה שמתקבלות כאן, אבל המשפיעות חייהם של יהודים בתפוצות, כמו הכרה בטקסים לא אורתודוקסיים, מדינת ישראל חייבת לקבל החלטות בשיתוף ראשי הקהילות היהודיות. כך בנוגע גם לפלורליזם דתי ומתן תקצוב שוויוני לכל הקהילות הדתיות. אלו החלטות שמשפיעות על לב, הזהות והמהות שלהם. בסוף, אנחנו עם אחד. ולריבון שמנהיג את הבית הלאומי של היהודים, מדינת ישראל, יש אחריות לשגשוגו ושלמותו של העם היהודי כולו. גם לזה שאינו חי בגבולות המדינה.